שלום לכולם, מה קורה? אנחנו פה אצל שיקו. טיזר קטן, נעשה איזה סרטון יותר מאוחר. עמדה מדהימה, אני אגיד בקצר, עמדה מדהימה, נכונה, בנויה כמו שצריך. נפרט על זה בהמשך. אנחנו בקלאץ' קיקרס עם ADC-420. נעשה קצת דריפטים שתהיו איתנו. יאללה, יוצאים לדרך. יש פה כמובן דיירקט דרייב, בלם איפה שהוא שם. התחושה פה מדהימה, כיפית מאוד, מאוד מדמת המציאות. אפשר להיות מאוד מדויקים, רגועים, לנהוג נכון. מרגישים הכל בהגה, מעולה. הדוושות. אני אמצא את הידית בעלם הזאת. התפקסתי על זה בכוונה. ברור. תדעתי שאתה תתבלבל שוב. כמו שצריך. אבל הנה, אנחנו עושים ביחד עם מישהו.